היום, ביום המאבק הבינלאומי לאלימות נגד נשים, נזכור את 17 נשים שנרצחו בשנה שחלפה. 17 נשים שהצטרפו לרשימה ארוכה וכואבת. 17 נשים שכל אחת מהן עולם ומלואו. חלק ממשפחה, חלק מהקהילה, מהחברה בה אנו חיים. עוד 17 נשים שחייהן נלקחו. עוד 17 משפחות, הורים וילדים, שחייהן נגדעו, שעולמן חרב עליהן באחת. ננצור ונזכור את כולן בליבנו. אני מבקשת להזמין את הגברת לרה צינמן, יושבת ראש ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ואת רבית סבג, אמא של דור קרסנטי, זיכרונה לברכה, וסבתם של בנימין ויוסף, זיכרונם לברכה, שנרצחו יחד עם בן השכנים נחמן עטיה, זיכרונו לברכה. אני מבקשת להזמין אתכן לטקס הקראת שמות הנשים שנרצחו בשנה החולפת. תהילה נגר, בת 31. וויג'אן אבו חמיד, בת 15. ירינה קפוסטין, בת 66. ביתי אהובתי, דור קרסנטי, נכדיי האהובים, בנימין, בן 10 חודשים, ויוסף בן 10 חודשים, ונחמן עטיה, בן 10. פז בן יוסף, בת 35. סיאם אזברג'ה, בת 30. אדל קלמן, בת 33. לינה אחמד, בת 35. קומרובסקה אלכסנדרה, בת 30. חנן אלבחירי, בת 19. מאיה גורן, בת 41. אודליה בחר, בת 20. הנריית קארה, בת 18. דליה ברוך, בת 60. מרינה לוגינוב, בת 41. מיכל חלימי, בת 29. היבה מנה, בת 35. יהי זכרם ברוך.